יקרים, שלום לכולכם. התרגשתי מאוד לשמוע כי בית הספר מעלות משולם חוגג 30 שנה מאז ייסודו. כאילו חלפו רק שנים ספורות, והנה אנחנו כבר בסיומם של 3 עשורים. בוגרים יקרים, מדי פעם אני פוגשת את חלק מן הבוגרים בשמחות, באירועים, ברחוב, בשכונה, בבית הכנסת לפעמים. המפגשים האלה הם בדרך כלל מאוד מאוד מרגשים אותי, ונוסחים בתחושה של גאווה, כאשר מספרים לי על הישגיהם של אותם דרדקים אשר החלו את דרכם החינוכית בבית הספר. עתה, עכשיו בוגרים יקרים, נפלה לידיכם הזדמנות פז. ואנא, אל תחמיצו אותה. בואו להיפגש, להעלות זיכרונות, להחליף חוויות, להתרפק על העבר. אנא, בואו בשמחה וברוב עם. מחכים לכולכם. מצפה לראותכם, גאולה מעודי, המנהלת לשעבר.